תכף קריסמס. מה, לא נעשה סרטון אווירה? עץ אשוח, מתנות, אח בוערת, שלג! Owen, we also switched to English during the holiday. Jingle bells, jingle bells, a jingle all the way. פחות. יש פחות מ-150,000 ערבים נוצרים כאן בארץ, וחג המולד שלנו נראה טיפה אחרת מהאידיאל האמריקאי או האירופאי. אתם כנראה לא תראו על שולחן החג שלנו ליקר ביצים או תרנגול הודו, גם לא קרפיון כמו במזרח אירופה. אנחנו אוכלים משאווי, מנסף, טחיני, מטפל, קובי, אוכל ערבי, או יותר נכון לבנטיני, מושקע. אצלנו גם... רגע. בעצם החג שלנו לא כל כך שונה. למרות שהמשיח נולד ממש כאן, בארץ הקודש, נראה שאת רוב מנהגי החג שלנו שלא קשורים באוכל, אימצנו דווקא מהאמריקאים ומהאירופאים. גם אותנו בילדות חרטטו עם איש זקן ושמנמן שמחלק מתנות, רק למי שהיה ילד טוב. סנטה קלאוס, דמות שנולדה כנראה מאות קילומטרים מכאן, ונוצרה משילוב של שתי אגדות. הראשונה, על ארכיבישוף יווני מהמאה הרביעית בשם סיינט ניקולס, שהיה מחלק מתנות לעניים בסתר. והשנייה, על האל הפגני אודין שהיה מרחף בשמיים על סוס עם 8 רגליים. אם תכתבו בתגובות שקוקה קולה המציאו אותו, אני אסביר לכם למה אתם טועים. זינונה, סוט אשרו, סם ביטרן נבאית. במזרח התיכון הוא בכלל נקרא בבא נואל. איך זה קשור? כנראה שתושבי האזור ימצאו את השם שהביאו איתם הקולוניאליסטים הצרפתים שקוראים לו פאפה נואל. פאפה הפך לבבא כי אתם יודעים, אין לנו פא, פא, פא. גם את צעשוח יש לנו. מסורת שהתחילה אצל הפגנים באירופה. סוכריית מקל סבא הגיעה מאמריקה. והצופים הנוצרים עם חמת חלילים? ירושה די רועשת מהמנדט הבריטי. פשוט לקחנו את הטוב מכל העולמות. כאילו, בהשאלה. לא, כי לביבות. כולם אין תבחר. חג שמח. Merry Christmas. זה היה טוב. אחלה. זה היה טוב.